נקודה נוספת יש בסיום השס, בשמחה הגדולה ובנימוד, שני דברים יש. יש בשמחה הגדולה שדיברנו, שמחה משותפת של עם ישראל כולה. זה מאחד את הלבבות. התורה מאחדת לבבות. אנחנו רואים את זה בעליל. השולחן ערוך, שספר שאנחנו חיים על פיו, כתוב בצורה כזאת. איך הוא כתוב? שורה אחת, המחבר שמביא את מנהגי יהדות הספרדים. חצי שורה נוספת זה הרמו, מנהגי האשכנזים. וככה ספר אחד הוא מאוחד, אין לו דומה. לא שתמצאו ספר, עד כמה שלי ידוע, אין בהיסטוריה ספר כזה שכתבו אותו כמה אנשים. חצי שורה מחבר אחד, חצי שורה שמחבר שני, ונקרא ברצף אחד כאילו היה ספר אחד. זה מאחד את עם ישראל, כי התורה מאחד את עם ישראל. כמו שבמעמד הר סיני היה ויחן ישראל, כי איש אחד, כלב אחד, אמר הקדוש ברוך הוא ייתן תורה לישראל. כי התורה מאחדת אותנו. יותר מזה, הדף היומי. הדף היומי, זה היה הרעיון של אומר שפירה, שהדף היומי, כל אחד ואחד בעולם ילמד את אותו דף, אז שניים נפגשים, או איפה שתיפול, אתה נמצא בחוב בשליחות, אתה נמצא בעשייה ציבורית, אתה נמצא בעשייה פרטית, אתה בא לשיעור תורה, אתה יודע מה שלומדים, כי למד, זה העסק שלך, כל יום אתה לומד את אותו דף. בשעה שכל עם ישראל לומד אותו עניין, יש חיבור נפלא בתוך כל עם ישראל. וזה דבר גדול מאוד. כתוב על המצוות, אינו דומה מצווה שאחד עושה אותה, למצווה שרבים עושים אותה. זכות הרבים הוא גדול מאוד מצווה. ופה, עם ישראל כולו כאילו עושה את אותו מצווה. כולם לומדים את אותו עניין. נכון שלא כולם לומדים אותם, אבל אני אומר שכל ריכוזי התורה שלומדים בער העולם לשיעורים קבועים, כמעט בכולם יש גם שיעורים של דף היומי. יוצא שדף היומי זה נקרא מצווה משותפת, לא סתם מצווה משותפת של רבים, מצווה משותפת מאחדת את העם. זה דבר גדול מאוד, איכות. ולכן אני חושב שאחד הסיבות שזכה לזה מאיר שפירא, דבר שאנחנו צריכים קצת להתעמק יותר, אנחנו אולי נמשיך בהמשך לדבר קצת למה הוא זכה לזה. הוא זכה לזה כי היה מטרה שלו לחבר. הוא זכה לפתוח את הכנסייה הגדולה. ואיך הוא פתח אותה? במילים האלה. המילים האלה מאוד הרשימו אותי ונשארו בזיכרוני לעולם. כך פתח את הכנסייה הגדולה. אז שם היה גם כן כנסייה גדולה, היה איחוד ראשוני, היה בעיה גדולה בעם ישראל. היה פיצול נורא בין החסידות והמתנגדים לה. בכנסייה הגדולה היה איחוד, חזר האיחוד של עם ישראל. דאגו לזה חפץ חיים ואחרים, לעניין הזה. זה היה בנפשם שזה יתאחד. זה יפה מאוד מה שהוא דרש, הוא דרש כך. חסידים פותחים את תפילת השחרית שלהם בעוד אל השם כי טוב. המתנגדים מתחילים את התפילה של מזמור שיר חנוכת הבית לדוד. אבל כשמגיעים לכבוד השם לעולם, כולם ינוסח ואחיד. כלומר, כשיש מכנה משותף, כבוד שמיים, אז כל המחלוקות מתבטלות. כך לימוד השס, גם בשמחת, עכשיו צריך להיות השמחה המרכזית, כולם נמצאים שם, אשכנזים, ספרדים, זקנים, צעירים, כולם ביחד מתארדים, התורה מאחדת את כולם. זה חשוב מאוד, זה לא רק, יש כאן שתי נקודות, מאחדת את כולם, וזו מצווה שנעשית בייחוד שלהם, זה גדלות המצווה היא גדולה מאוד. וזה מביא שמחה מיוחדת, גם שמחה בכלל מיוחדת. שמחה, שמחה משותפת, היא גם גורמת איחוד. אז לכן אני חושב שזה עוד נושא שכדאי פה להתייחס אליו, שמענו מצווה של רבים לעומת מצווה של יחיד. זה, אולי זה מה שרבי גם רצה לעשות, וזה שרצה לשתף אותם כולם בשמחת הסיום, לעשות את זה למצווה של ציבור. שאדם שלומד לבד, מה שהגמרא אומרת, אתה לא לומד לעצמך, אתה לומד בשביל העולם כולו, תקיים את העולם. ממילא, אז השותפות כאן מסביב לתורה היא הרבה יותר טבעית ומתאימה לשמחה הגדולה שזוכים בימים האלה.